ועמה מועמד ריחי היום, אוקיי? כן? לא, הכוונה. אתה לא נוהג. אני שומע. ביתי אל תפחדי, זה אבא של הכלה אומר לה, כי עוד אזכרך ומארץ רחוקה אקבץ קבץ בזורך עוד בנך ונבנית ביופייך ועדך וגם אומנה אתה חודי לכבוד חתן וחלה ברוכים הם לאדוני ידידי השחר
Thank you.
ישראל דבר יפה. אנחנו אומרים יהי רצון שהזיווג יעלה יפה יפה. יפה זה בגימטריה י' כ' ו' כ' ועדנה עם האותיות. יפה עם האותיות והכולל, גימטריה י' כ' ו' כ' ועדנה. אז יש כאן יפה, יפה. מן העץ. אז זה ממש בעין והגפן. כל הזמן שאלתי מה זה בעין והגפן, בעין והגפן דבר נאו מתקבל. למה לא כתוב בעין והגפן פעם אחת? אז יש שאלה ששואלים כבר, למה דווקא הגפן? אבל ברוך השם הגפן תמיד משתבח, ככה אנחנו מברכים אותם, שתמיד זה יהיה זיווג המשתבח. כי אתם יודעים, היום בטבע העולם, שלמה המלך עליו השלום אומר שתי פסוקים שסותרים מאוד מאוד זה לזה. הוא מתחיל אשת חיל ממצא, בו בזמן שבריש הוא אומר רבות בנות עשו חיל. אם אתה מפרגן לבנות ואומר רבות בנות עשו חיל, אז איך אתה מעז לשאול אשת חיל ממצא? אתה כבר טענת שרבות בנות עשו חיל. אבל כבר אמרו בעלי המוסר האחרונים שכלה קודם החופה היא עם הרבה חיל. תמיד I'm sorry, excuse me,
בלי... My darling. אבל החידוש הוא שגם בשעת החתונה, וחודש לאחר החתונה, ושנה אחר החתונה, עד 120 ולא עד בכלל, שיהיה באותו my darling. תמיד שיהיה כזאת אהבה ואחווה. רבות בנות, בשעה שהן בנות עשו חיל, לבש, היא הלמדנית, היא החייכנית, היא המפנקת, אימה. אביחי מגיע לשבת, המנה יפה, ויצדר לו את המיטה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, והסדינים הכי נקיים, היא תלך למשביר לקנות, ויוסף הוא המשביר לכל עם הארץ. כל השאר, רק מוסיפה ומוסיפה, ועם המנה הכי יפה, והכל בצורה הכי טובה שיכולה להיות. ואותו דבר אביחי, אבל אני יכול לומר על אביחי שמבחינתו הוא, כי זה מבחינתי, כולו בן של ברהם קריקב, הוא הבן שלי, הוא האהוב שלי, ואני אוהב אותו אהבה גדולה, כי עזה חמוות אהבה. תשאלו אותי למה אני עושה לו 7 ברכות? כי אני לא מכיר את אבא שלו, ואני אגיד לכם חידוש, גם אבא שלו לא מעניין אותי, הוא מעניין אותי! אתם שומעים? אם אני צריך ללכת מול ברהם קריקב, מכות מגיע לו. יש לי את אביחי, אביחי הוא אהובי כפרה. זין, אביחי. אני צוחק, אברהם, אחד היה אברהם בבני דורו. הוא תמיד, ברוך השם, משפיע שפע טוב, רק בחיוך שלו הוא קנה את עולמנו ועולמו. אז רבותיי, זה רבות בנות עשו חיל, שהן בנות עושות הרבה חיל, אבל אשת חיל נמצא בשעה שהן נשים, וכאן זה ממש יעלי יפה יפה, זה ברור לי. מאיפה אני יודע? אמרתי שאת הכלה ראיתי רבע שנייה, זה מה שראיתי אותה ולא יודע אם עוד אראה אותה. והיא תזכה לאריכות ימים ושנים טובים ארוכים מתוקנים. אני ראיתי אותה בחתונה לפני 1.5 חודשים שבאו לראות את התזמורת, וראיתי את הכבוד ואת איזה התבכלות, איזה אהבה לחתן שלה, באיזה חיבה היא מדברת איתו, באיזה כבוד, איזה צניעות, רבותיי, צניעות. אין לנו את זה בדור שלנו, צניעות, עדינות, ענווה רבותיי, ענווה. אי אפשר רבותיי שהזיווג הזה לא יעלה יפה, בפרט שהתחתנו צעירים וברוך השם שומרים על עצמם בקדושה ובטהרה, אז בטוחני שמהבית הזה יצמח רק בעזרת השם בנים תלמידי חכמים, צדיקים, יראים. אל תשכח להזכיר לי שאחרי הדיבורים אז אנחנו נשיר בעזרת השם את השיר הידוע של הנשים שמתפעלות כל ערב שבת בעזרת השם, שנזכה לגדל בנים תלמידי חכמים וצדיקים בעזרת השם. אז אי אפשר שהיא לא קיבלה את זה מההורים שלה, בוודאי שההורים שלה, אם היא כזו, זה בוודאי שהיא קיבלה את זה מההורים שלה. ואמרנו כבר מה שהגמרא אומרת, כלה שעיניה יפות אינה צריכה לבדיקה. הכלה הזו, העיניים למטה, זו אצילות הנפש. זו אצילות המידות בדור שלנו, זה מפליא לעשות. ועל החתן רבותיי, אני לא צריך להגיד לכם, אתם מכירים אותו ברוך השם, מדקד אבי עתליה, ממתי שהוא תינוק, הוא עד היום נשאר אותו תינוק במידות שלו, במידות הנאצלות, המיוחדות, בענווה שלו, ברוגע שלו, בעזרה שלו, באהבת ישראל שלו, שאין לה שיעור ואין לה גבול. ועם כל זה, כל אחד יכול למצוא איתו שיחה. אם זה הפיקח הגדול והחכם הגדול, עד הילד הקטן שבקטנים. וברוך השם יודע להסתדר עם כל הציפורים, צדיקים, רשעים ובינונים. אם יתפסו אותו רשעים, הוא ידע איך להשיב אותם למוטב. יתפסו אותו צדיקים, הוא ידבר איתם ברמה שלהם. בינונים ברמה שלהם. מתיקות שאין כדוגמתה. זה ממש אבי חי. אבי לכל חי, רבותיי. ממש מידות שכולנו צריכים ללמוד. גם אני, ברוך השם, לומד מידות טובות מאבי חי. תדעו לכם, כמה 7 ברכות היו כאן ב4 שנים האחרונות? קרוב ל10. על אף אחד לא דיברתי ככה, ואני לא יודע אם אני עוד אדבר ככה על מי שאני אדבר. אהובים ממש, ולא למצוא חן בעיני אף. ולכן אני שמח ממש בשמחה שלו. זה שמחה שלי. שומע? שמחה שלי. וקראתם דרור, ברוך השם, לכל יושביה. לכל יושבי הארץ. ברוך השם רבותיי. אז הקדוש ברוך הוא נתן לך דרור. נתן לך חם שהוא חופשי לכל.
מתוק, זורם איתך. דע לך, לא כל החתנים זוכים לחמים טובים. יש חמים נודניקים, ויש חמות עוד יותר נודניקיות. ואם אני אומר לך, אם חמיך ברוך השם עדיין כזה פרחן, זה סימן שחמותך אישה מיוחדת מינה. ברוך השם הוא שמח. אבא שלך, אני יודע מה הוא זכה. לאמא יקרה שלא כל אחד זוכה. אבל חמיך, איך אני יודע, הוא פרחן יותר מדי, אז אם הוא שמח ברוך השם שישאר בשמחה הזאת כל החיים, סימן שיש לו אישה טובה. רבי יואל, קימדו. קימה ריין. sit down please, לך תול ידיים, תביאו לו איתו לידיים, רבי יואל. אתם שומעים רבותיי? אז לכן אני שמח. תבינו שאני שמח. מי שמכיר אותי בחודש האחרון, אני לא כל כך בשמחה. ואני ברוך השם, מהחתונה שלו אני בשמחה. שמטבח יעזור לחיים, לחיים רבותיי, לחיים. גר שנתגייר מובן. למה אומרת הגמרא? כן, גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, כמו תינוק שנולד. אדם שעולה לגדולה, נו, הגמרא אומרת, קופת שרצים אחריו. המרבון, כל העיתונים עליו, חפשה כזאת, איך לא ימחלו עוונותיו. אבל חתן ביום חופתו, איך זכה שימחלו כל עוונותיו. רבותיי, אבל החתן שלנו, אני אומר לכם, אין לו עוונות, לא היה לו עוונות, גם לא יהיה לו עוונות. אני מבטיח, הבטחה ברורה. רבי יואל, אתה מסכים איתי שהחתן שלנו לא שייך לאבינס? לא שייך, אפילו ברשימו. אפילו ברשימו של המחשבה. דיבור מעשה ודאי שלא שייך. אבל מחשבה, אפילו במחשבה לא שייך. רבותיי, אז מה זכה החתן באמת שנמחלים עוונותיו ביום חופתו? אני אגיד לכם שהדרשה הזאת אני אומר לכולנו, חוץ מהחתן שלנו. כי המסר שאני הולך להגיד עכשיו, הוא לא שייך לחתן שלנו מצד המידות שלו. רק לכבודו אני אומר לכל מי שיושב איתנו כאן, בכדי שנדע בעזרת השם את המידה ואת הדרך אשר נלך בה בשלום ביתנו. הוא לא זקוק לזה. אני בטוח שאשתו תשמח ותשמח לאשת נעוריו חיים עד העולם. זה ברור לי. חיפשתי מה לומר בשביל להעביר מסר לזוג הזה. איני יודע מה לומר, אולי רבי יונתן יציג את המצב ויאמר משהו. אני לא יודע לתת להם שום מסר, חוץ מזה שאני יכול לברך אותם, שיזכו להקים את הבית שלהם על אדמת התורה והיראה והקדושה והטהרה, וששונים ושמחה יימצא בה, ונשאו יגון והנחה, וילכו מחיל אל חיל, וברוך השם ברכות עד בלידי, וזה יושפע בעזרת השם שפע רב בכל העולמות. אבל אני אומר מסר שהמסר הזה הוא ברור, והוא מסר לכולנו. החתן לא צריך אותו, גם לא יצטרך אותו לשנייה בחיים, כי המידות שלו, מי אמרנו, וכד אבי עתליה, ממתי שהיה תינוק עד היום הזה, ולא עד בכלל. הוא לא יכול להיות אחרת, לא יכול להיות שינוי. לא שייך שינוי, כן? לא יודע, פחדו לומר את הסכום בכתובה, אני לא פחדתי גם אם הוא יתחייב $20 מיליון, לא פחדתי, לא פוחד מזה. אביחי שלנו, מידות להפליא. רבותיי, מה החידוש בחתן? כי החתן בשעה שמתחתן, הוא צריך להבין שעד עכשיו הוא היה גדול, ואין מי יאמר לו מה תעשה, ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. היום זה לא מה שהיה פעם, רבותיי. פעם היינו מורידים את העיניים, לא היינו מסתכלים על אבא ואמא. יש אנשים עוד בני דורנו שלא ראו את פני אביהם ואמם מעולם. כל שכן בקל וחומר לא אומרים לאבא שלהם אתה ואת, ואבא השתגעת ואמא השתגעת. אוי, איזה דברים רחמנא ליצלן בדור שלנו. רבותיי, היום ילדים עונים על כל דבר. הילדים דעתנים מאוד. הם חכמים גדולים, הם נולדים חכמים. הם מעפריתים. הם לא מוותרים על כלום. הם יודעים לענות על כל דבר במקום. הם זריזים מאוד. דבר דבור על אופניו. תפוחי זהב ומשכיות כסף, רק אני לא יודע באיזה צד. בצד הקדושה או לעומת זה. רבותיי, שעה שהאדם מתחתן, הוא מבין שיש כאן התבטלות
יש כאן עוד צד. עד עכשיו רציתי מה שעשיתי, מה שרציתי עשיתי, ואף אחד לא הפריע לי. עכשיו אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. עכשיו אני חייב להתייחס לצד השני. יש כאן עוד צד, אני צריך להתבטל בפני הצד הזה. רבותיי, שאדם מבין שזה עניין החתונה, עניין החתונה זה התבטלות וענווה, אותו אדם, איך אותו אדם לא יזכה שכל העוונות יהיו נמחלים? הוא ממש מתחדש, כי כל כולו זה דף חדש בחיים. הוא משנה את כל המידות שלו, הכל חייב להשתנות. אם הוא מתחתן, הוא חייב לשנות את כל המידות שלו. רבותיי, זה מה שאומר הבן איש חי עליו השלום. אומר הבן איש חי, כתוב מצא אישה מצא טוב. זה לא מצא עוד יותר טוב. אומר הבן איש חי, מתחיל לערבב. אישה, אומר הבן איש חי, אישה גימטריה 306. איש גימטריה 311. אם האישה מבינה שהאיש, הבעל, הוא הבעל בית, הוא נעלה, בכל זאת, הרי החינוך אומר במצוות תקנ"ב, בשיחה שלמה של הרבי, לטעם קידושין בטבעת, כדי שתיתן לליבה, שלא תמרוד בו, ולא תזנה תחתיו, ותהיה כעבד לאדוניה. זה סוד הקידושין בטבעת. הרי הטעם הזה לא נאמר באף מקום. קידושין בטבעת לא מובא באף ספר, לא בגמרא, ולא ברמב"ם, ולא באף מקום. המקום היחידי שזה מובא, הרמב"ם מביא ונהגו ישראל לקדש בטבעת. והטעם בתיקוני הזוהר, לך תחפש בתיקוני הזוהר מה הרמב"ם מתכוון, למה נהגו לקדש בטבעת. אומר החינוך, במצוות תקנ"ב, כדי שתיתן לליבה, תמיד תראה, שלא תמרוד בו ולא תזנה תחתיו ותהיה כעבד לאדוניה. ככה החינוך כותב. זה הסוד של הטבעת ולא העגיל. העגיל היא לא רואה, הטבעת תמיד מול העיניה, אני ישועה. אומר הבן איש חי, מבחינת מצא אישה, אם האדם מבין, אם האישה מבינה שהבעל הוא העיקר, ובוודאי הבעל, מתי הוא העיקר? בשעה שהוא יודע גם להעלות את המורל לאישה. יודע לשמח ושימח, ומכבדה ואוהבה. אז אם הוא יודע להתנהג בצורה הזאת, גם האישה יודעת להבין שהוא הגדול. אז זה מצא טוב. אבל יש אישה שהיא רחמנא ליצלן, היא כזו שרוצה תמיד להשתוות עם בעלה. זה בדור שלנו, בסוד נקבה תסובב גבר. הן מסובבות אותנו. אומר הבן איש חי, זה מוצא אני מר ממוות את האישה, אומר שלמה המלך. בשעה שהאישה רוצה להיות כמו האיש, איש גימטריה 311. האישה גימטריה 311. שהאישה רוצה להשתוות, הנה הוא אומר שחור, אני אגיד למה הוא אמר ככה, ואני חייבת לומר ככה, ואוי ואבוי מה... הרי גם אני דעת, והיו זכות אנשים. אז רבותיי, שוויון הזכויות, על זה אומר שלמה המלך מוצא אני מר ממוות את האישה. אבל אם היא רוצה להיות יותר גדולה ממנו, ואישה בכל אלה לא מצאתי. זה וואר מוסף, וואר עלייה. רבותיי, אם אנחנו נדע, המסר הוא פשוט. אם אנחנו נדע להתבטל בבית, איפה שזה בעניינים של קדושה, אז צריך להיות בחריצות. העזות היא קדושה, אבל בצורה יפה, בצורה נעימה. לחבב על נשותינו את התורה, לחבב על נשותינו את השיעורים, לחבב על נשותינו את אהבת תלמידי חכמים, אהבת הבורא יתברך שמו, אמונת חכמים, אמונת צדיקים. למה? הרבה פעמים אומרים, יש לי רב, יש לי רב, יש לי רב, יש לי רב. מי אמר יש לי רב? עשיו אמר יש לי רב. הרבה פעמים הוא אומר, הרב, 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 הרב. תעיב עליה את הרב. תן לה להבין שהרב באמת הוא בשבילה, הוא לא בשבילו. אדם צריך לדעת שכל דבר צריך להיות בשיתוף פעולה עם האישה. כל דבר להתרומם ביחד. אין אני עולה ואני משאיר אותה למטה. אני עולה ומשאיר אותה למטה, אז רחמנא ליצלן, מהבית הזה לא תצמח ישועה. אדם צריך לעשות כל הדברים בטוב, בשכל, ברוח, באהבה, בחמלה אמיתית. כי נפש האישה היא עדינה מאוד. והאישה צריכים לכבד אותה, לגודל אותה, לרומם אותה, להשים אותה, להניח אותה על הראש. איך אפשר? ביטול.
ביטול. יש לנו ישות. אנחנו מגיעים הבית מהעבודה, מהלימודים, כל אחד עם העצבים שלו. על מי הוא רוצה להפיל את זה? להפיל את זה על קירות הבית מבחוץ. כשאתה נכנס לבית, תאמר ערב טוב, תאמר שלום, תן חיוך לאישה. גם האישה, שלא תעשה פרצופים, שתיתן חיוך. ומילא יושבים ביחד, באהבה ואחווה, שלום ורעות. רבותיי, בית כזה שמתנהל בצורת כזאת, בצורת ביטול, בצורת אהבה אמיתית, בצורה של אהבה אמיתית, חיבה אמיתית. רבותיי, אי אפשר שלא יהיה שלום בבית הזה. אי אפשר שהשכינה לא תהיה בבית הזה, רבותיי. זה האדם כי יקריב מכם. אומר הבית יוסף עליו השלום, את דברי הגמרא ביממות. אדם ששרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה, בלא ברכה, בלא חומה, בלא בית, ואינו קרוי אדם. שואל הבית יוסף, למה באמת אנחנו מברכים יוצר האדם תחת החופה? למה אנחנו לא מברכים יוצר האדם בשעה שהאדם נכנס בבריתו של אברהם אבינו? אחרי ברכת להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, צריך לברך ברוך אתה שמקנו מלך העולם יוצר האדם. אז יצר את האדם. אומר הבית יוסף על פי הגמרא, מובן באמת למה לא מברכים אדם. כי הוא עדיין לא קרוי אדם. מתי הוא נקרא אדם? דווקא בשעה שהוא לוקח את החצי השני שלו. כמו שהגמרא אומרת בקידושין ב'. הגמרא אומרת, משל לבעל האבדה שהולך לחפש אחר אבדתו. הנמשל הוא שהבעל דרכו לחזר אחר אישה ואין דרכה של אישה לחזר אחר איש. רבותיי, שאלנו שאלה פשוטה, המשל לא דומה לנמשל. במשל אין דעת לאבדה, אין דעת לאבדה לחפש אחר בעליה. בנמשל יש דעת לאישה, היא כן יכולה לחפש אחר הבעל שלה. אז למה אמרה הגמרא, למה אמרו חכמינו דרכו של איש לחזר ואין דרכה של אישה לחזר? למשל למה הדבר דומה לבעל אבדה שהולך לחפש אחר אבדתו? רבותיי, רש"י אומר מילה אחת. ובמילה הזאת הכל מתורץ ובא על מקומו בשלום. רש"י אומר צא. יש בדעת, אבל הוא העיקר. יש כאן במשל דגש גדול. האבדה לא הרבה פעמים מעניין אותה מי זה הבעלים שלה. האבדה יש בדעת, אין בדעת. גם חמור בלי דעת, אין לו דעת, הוא לא מעניין אותו מהבעלים שלו, אף אחד לא מעניין אותו מהבעלים שלו. הרבה פעמים האבדה לא רוצה לחזור לבעליה, הבעליה לא יודע להתייחס אליה כראוי. גם האבנים, גם הקירות של הבית, אם לא תחייך להם בבוקר, תגיד להם בוקר טוב, שלום, מה שלומכם? לא תצבע אותם פעם בשנה לכבוד פסח.